חלמתי חלום, והנה אנחנו רצים בתוך מרווח צמחים רצוף, ובקצה השדה תהום, ובתהום מים. אתה מבקש להגיע לעבר הצד השני, ואני צועקת אחריך שזה בלתי אפשרי, ואתה אוחז בידי. לפתע אתה קופץ, בטוח כל כך, מסתכן כל כך, ונופל, וצולל אל תוך המים, ידך בידי, וידי נמשכת אחריך אל תוך המים, והיא ארוכה. דממה. והנה בכוח החלום אתה עולה אט מתוך המים, וידי בידך, אבל אינך יכול לחזור. עוד מאמץ ואתה מגיע אליי, כולך רטוב, אבל כבר לא שלי. אני מביטה בך, ואתה העבר מביט בי. נפלת אל תוך המים כאהובה אחיחי שלי, ועלית כעבר ואינך. רק ידי בידך לא מרפה. נקלעתי למסע בשבילי הזמן, ובדרכי נגעתי באנשים, דרך עדשת המצלמה, דרך עצמי. הדרך הראשונה מובילה אותי אל משה, ואל תחושת הנצחיות שבפסלים המקובעים שלו. שם מוצאת אני מנהרה ענקית שאין לה סוף, ופסוקים מקהלת. אתה סוסי חזק פעם אל מול רקיע, משוך המחרשה באופק, ואת המחרשה סרקי בתלמייך את האדמה החומה והצמאה. ואת אדמתי עינייך אל שמיים, הפיצי ריחך למען יבעלוך המים הצוננים ביום סתיו מחביר, של ימים בבקרים אפופי תללים, יצוצו וילבלבו בנייך העוללים. ושהשמש בקרניה הזהובים מתבשיל פריים להשביע רעבונם של אלה שסרחו רגלם מחר סוס ומחרשה שתלמה בשערך תלמים. זאת אומרת, המחזוריות הזאת, אנחנו סביבה, אנחנו המחזוריים. הזמן עומד בשלו. אנחנו חורשים, אנחנו עושים, יוצאים, מלבלבים הצמחים, מבשילים, אוכלים אותה ועוד פעם אנחנו. זה בא ומחזק, או אני מחזק שהמחזוריות תהיה אצלנו. אתה נוגע בעניין של המחזוריות באומנות שלך? בחלק מהציורים, בחלק מהפיסול, לאו דווקא מחזוריות, אלא בכלל איך אני רואה את התפיסה של העולם החדשני שלנו. שאני רואה אותו והרבה רואים אותו, כאילו הוא הולך וגובה. אני מאוד חרד לעולם. אני מאוד חרד למה שקורה, לעצים, לצמחייה, לציפורים, לכל הדברים. בדקו ומצאו שכשרוצים לחסל יתושים, מרססים בדידיטי, הם מרססים בנערות. הדידיטי נבלע אצל הדגים, ובא הפרס או העית הדגים, ולוקח את הדגים, שולה אותם מהמים ואוכל. בדקו בארצות הברית שהעית הוא לא מתרבה, אבל אמרו, רגע, אף אחד לא צד את העית, מה קורה? בדקו שבגלל שהוא אוכל את הדג, שהדג שתה את הדידיטי, הסידן של הביצה של העית לא מתקשה, ואם היא לא מתקשה לא יכולה לצאת משם לפרוח. זאת אומרת, את לא יכולה, עם הצד הנחשים מחר יש לך עכברים יותר. את לא יכולה איזה מין דבר, כי הכל מונהג בתבונה. לגבי היצירה שלי, אני בעיקר מצייר ציפורים אני מפסל הרבה ציפורים בצורה לגמרי אחרת, בצורה מעונה, בצורה שבורה, חתוכה, בצורה לא מושלמת, לא גמורה. וזה עוף שהוא קרוב אליי, שאני רואה אותו יום יום, אבל אני באיזה מקום רואה שזה משהו, העולם שלו הולך ומצטמק. לא רק שלו, של כולם, אבל זה דבר ש... גם בנופים אצלי זה פחות או יותר מתבטא. גם בדמויות זה מתבטא. העצבות, התפיסה שלי, אני את הכל קצת, יש נסוכה איזה מין עצבות בדברים שאני עושה. אם כי אני עצמי, לא, אני נתון למצבי רוח, אבל אני לא יכול להגיד שאני סובל מעצבות. למזל.
היום האומנות היא השתנתה, צריכה לתת מסר מאחורי אותו מעשה שאתה עושה. התפיסה גם התפתחה, אני כבר לא יכול לבוא ולתת לך את הדברים הסופר-ריאליסטיים. אני צריך לבוא ולעשות דבר שהוא לא, באיזה מקום הוא לא ברור אפילו לקהל הרחב. התחלתי לעבוד בחמר, מזמן לא עבדתי, ורציתי לעשות איזה מין ציפור טרף, משהו, פרס או נשר או משהו. וזה נראה לי כל כך מדויק, ואני היום לא יכול לקבל מדויק, כי זה בנאלי, זה דבר רגיל, זה לא... מסרתי את זה ליציקה ולא הייתי שקט עם זה. ולקחתי את הציפור הזו, והימסתי ושברתי והקמתי והוספתי וכל מיני. ורק אז אני פתאום התחלתי להרגיש שהנה, אני עושה את מה שאני רוצה. אני חושב שגם חלק מהעבודה הייתה ספונטנית. אני חושב שבספונטניות יש משהו מן השיגעון ומן השמץ של הגאונות, בספונטניות. כי בספונטניות יש איזה מין יציאה, איזה מין תנופה ביד, במכחול, באזמל, בכל מה שאתה מתעסק. ואתה מרגיש שזה יוצא מבפנים, אל הראש, אל היד, החוצה. כשאתה עובד וזה מה שיוצא לך, אין חשיבות לזמן. הזמן כאילו עומד מלכת. אתה נכנס לתוך מקום שאתה בו יוצר ואתה לא מתחשב, לא בזה ולא... בכלל אין, לכל הסובב אין משמעות. כלום, אתה נמצא אתה והיצירה שלך והעבודה והחשיבה והסימביוזה שהיא מהולה כל הזמן. אחד נותן לשני, אחד משתף את השני. אין משמעות לזמן, הכל עומד מלכת, לא סביבה ולא כלום. אפילו כשאת מציירת נוף, ואת מסתכלת על הנוף, לרגע יש איזה מין ניתוק, כאילו את לא רואה אותו ואת מציירת אותו. אין זמן אבוד אצל אומן, כי הוא כל הזמן עובד עם הזמן. כל מה שהוא רואה נכנס אליו ונשמר שם. נשמר זה איזה מין קופסה ששם את מאחסנת את החוויות הרגשיות ולא רגשיות שלך, את היופי, את המאוויים, את כל ההתפעלויות שאת רואה. כל מה שעובר לידך הוא פועל עלייך. אי אפשר שלא יפעל. אם הוא לא פועל את לא אומן. הזמן לא משתנה, אנחנו קבענו שהזמן משתנה. כי אנחנו רוצים ליצור איזה מין שפה או מוסכמות, שנוכל להמשיך לחיות לפי זה. אבל הזמן הוא איזה מין הרע ענקית, שאין לה סוף בכלל, שאנחנו עוברים דרכה. קהלת אומר, הבל הבלים הכל. כי הוא ראה, הזמן, אני אכלתי ושתיתי והיה לי כסף והיו לי נשים, לקהלת לשלמה המלך, אבל למעשה הזמן נשאר, הוא עמד מלכת, הוא כל הזמן עומד מלכת. זו דעתי, הוא כל הזמן עומד מלכת. אנחנו מפרשים את זה אחרת. בא האומן, כי האומן הוא הוגה, לא רק אומן, אומן פילוסוף, כמו שהמנהיג ואיש דת, הם הוגים, הם מתעמקים, הם חושבים על דברים חלקיקים הכי קטנים שלא כל אחד חושב עליהם. וכשאתה מתחיל לחשוב חשיבה מעמיקה, אז אתה מגיע לכוח העצום של מימד הזמן. ואז אתה רואה שהזמן הוא כל כך ענק, הוא כל כך גדול, שמי אתה בכלל לעומתו? אתה חלקיק, לא אבק דרכים אפילו. והנה אני בלב תל אביב, בלימודי קולנוע, בוגרת שולה. דרכה מגלה אני שהנצח הוא היום. זאת אני. לא במצב רוח טוב, לא במיוחד. תארי לך איך אני נסעתי למחשפה כזאת. זאת אני גם כן, עוד מחשפה. זה היה בלאישה, עיתון לאישה. מה זה?
היה מאמר עליי. מי היה זאת? מאמר על שולה. שמי שולה. אני בעצם לא יודעת באיזה גיל זה התחיל, או הרגשות האלה. אני זוכרת שההורים שלי כנראה החליטו שאני מועמדת להיות פסנתרנית בינלאומית, על במות גדולות. הם החליטו שאני אהיה ילדת פלא. ובאמת התחלתי בגיל 5 או 6, שיעורי פסנתר, ויצא שיש לי חוש מיוחד למוזיקה. אני חושבת שמוזיקה זה דבר שמנהל את כל האמנויות. לפחות אצלי, כשאני מציירת, המוזיקה מניעה את ידיי. אני חושבת שבן אדם יכול להיות הרבה אנשים שונים. למה לא מקצוע אחר? מהנדסת, כן? אני גם מהנדסת בתוך United Airlines, כל הקירות של כל אלפי ה-United Airlines לפני 10 שנים. זה כל הדוגמאות שלי על הקירות. כן. תארי לך. קיבלתי מעט כסף בשביל זה. כל העולם מנצל אומנים. למה? הם לא מבינים. הם לא מבינים, הם חושבים שהריאליות של ההיגיון הוא ששולט על כל החיים, ולא הריאליות של ההרגשות. הוא בעצם שולט על כל החיים. איך אוהבים? אהבה אמיתית דרך ההרגשות. גם דרך הפיזיקליות. זה קומביניישן של ביחד. זה הכל ביחד. אני התאהבתי בזמן האחרון, מלפני שנה, והבן אדם הזה אומר לי שזה אף פעם לא יהיה בסדר בינינו, כיוון שהוא אוהב אותי הוא רק אוהב את הנשמה שלי. אז אמרתי למה? אז הוא אומר, כיוון שאנחנו בגיל שונה. אמרתי, מה זה חשוב? שולה, ביקשת שנצלם בים. מה זה ים בשבילך? הים הוא חופש, הוא מרחב, החולות, היבשה, הרטיבות של המים. עושים בים מה שמרגישים, ועושים בים מה שלא עושים ביבשה. נותנים לגלים להביא אותו חזרה ביבשה. מי מביא אותו חזרה? צריכים ללכת בשתי הרגליים. ים זה מה שהייתי שוחה רחוק, רחוק, רחוק. ואבא שלי היה עומד אליי בשעה, ואז לא הבנתי למה הוא היה צועק, תחזרי. ילדה קטנה באמצע הים, באמצע, קרוב לכל הסירות המפרשים, עוד יותר רחוק. את מרגישה שיש הבדל בתחושה של הזמן שאת יוצרת וזמן החיים? לא, זה הכל, באנגלית קוראים לזה blend one into the other. At the time of my creation and the time of my living, blend one into the other. זאת אומרת, נופל אחד, כן. זה לא מחולק. זה לא שני עולמות שונים. לא, אותו דבר. זמן יכול להיות זמן אקטואלי, זמן טלפתי, זמן של האינסטינקטים. מה זה זמן? כמה זמן עושים אהבה? מה זה זמן?
ומה הם לא רוצים להפסיק? אז מה הזמן אומר? יש דברים שאנחנו חייבים לבוא בזמן, כן. אני לא מדברת על זה, זה אוטומטי. אני מדברת על הזמן של החיים. אין שני אנשים שיש להם אותו זמן. מה זה לך? אני רבה איתו כל הזמן. את רבה עם הזמן, כל הזמן. יש מושך אותך לצד אחד, מושך אותך. ואת אומרת לעצמך, אני צריכה להיות שם. כן, ואת שם. אז את תהיי איפה שאת רוצה להיות. אני רוצה להיות במקום שאני לא רבה איתו. וזה לא קורה בינתיים. אז יש לך קונפליקט. תני לי דוגמה. הזמן שאני הכי שלמה איתו זה באמת זמן של יצירה, של לעשות דברים, להוציא דברים מהבטן. זה הזמן היחידי שאני לא רבה עם הזמן. הזמן החיים אני כל הזמן רבה איתו. חיים, מה זה חיים? מה זה זמן החיים? כשאני לא יוצרת, שאני לא... שאת לא אי אפשר ליצור כל הזמן. כשאין לי את זה, אני לא שלמה עם כלום. כן? אז מה את מרגישה שהזמן מתבזבז? גם. אישה יכולה להיות כמו נצח בעיניי, והיא מייגעת ואיטית, ואני כבר רוצה שיעבור הזמן. ואני לא רוצה שזה יהיה ככה, אני רוצה שהזמן יעבור באמת כמו מקשה אחת, ואני ארגיש שאני עפה בו ולא חנוכה איתו. אבל לפעמים צריך גם כן איך אומרים רילקס, כן? לא לחשוב על זמן, ומה בנוגע לשיחות, לב ללב. הנה, זה גם מקום שהזמן לא משחק מקום. זה גם מקום טוב בשבילי. כן. חיי הנצח הם היום. כל יום הוא חיי נצח. אנחנו חיים מחדש, אלה חיי נצח. אני חושבת שאם אדם חי במלואו, בכל עוצמתו, במלואו, אז אני אומרת שהוא יכול לעשות את עצמו יותר חזק ויותר בריא, אם הוא שם לב להרגשות במיוחד, להתחשבות באחרים. אז אני חושבת, אלה חיי נצח. אני חושבת אני מפחדת ממוות. אני פשוט לא רוצה להיות באיזה עולם אחר, ולא לדעת אם אני חיה או לא. גם בעולם שקוראים לזה עולם האובליביון, של אי ידע. את רצית להתפרסם? אני לא יודעת אם אני רוצה להתפרסם, אבל אני רוצה שיכירו. אני רוצה לקבל קרדיט על העבודות שלי. לא קרדיט באוניברסיטה, זה כבר קיבלתי. לא בציור, בדברים אחרים. אבל כל אחד רוצה שיכירו אותו. מה, את חושבת שאני רוצה להיות כמו ואן גוך, שהוא מת עם הגאוניות שלו, והוא לא ידע שימכרו את הציורים שלו במיליונים? לא. לכן אני אחכה, אני לא אמות. אולי זה לא יקרה, ואני אחיה לתמיד. ואם ירצו לקחת אותי בגיל 120, ויגידו, תגידי שלום למלאכים, אני אגיד, אני לא רוצה, ואני חושבת שאני אנצח. בין שבילי התווים וגעגועי למוזיקה נקלע לדרכי רוני. מקשיב לצלילים שמפיק הטבע, האומרים כי הזמן הוא שמאפשר שינוי, וכי צריך אומץ בשביל להשתנות. מוזיקה היא אחת
אחת מהאומנויות שחייבות את הזמן בשביל להתרחש. בעצם אתה צריך לפרוס אותה לפניך כמו שאתה פורס שטיח. במקור, כשהיצירה היא רק בראש של המלחין, אם הוא יכול לתפוס אותה מתחילתה עד סופה, זה כמו מוכר שטיחים שמחזיק שטיח מגולגל על הכתף שלו. הוא יודע מה יש בשטיח, הוא יודע מה האנרגיה שבתוך השטיח. וכשהוא פורס אותו לפניך, אז בעצם כאילו המוזיקה נפרסת לאוזני המאזין. מה? מקל מהטבע, מקל זית. אם את תקחי מכלול היצירות של מלחין מאוד טונאלי, מאוד מוצרט, שוברט, תקחי את כל היצירות שלו ותנגני את כל הצלילים שביצירות בבת אחת, אז מה שתמצאי זה צליל לבן, זה קלסטר כזה, זה רעש לבן, כמו שאת לוקחת את כל הצבעים ומערבבת, ההפתעה הגדולה זה שאתה מקבל בסוף לבן. אז אם אתה לוקח את כל הצלילים יחד ומערבב אותם, אצל כל המלחינים זה יישמע אותו דבר בסוף. לוח חלק, רעש, רעש לבן. בשביל להלחין אתה צריך להיות פנוי יותר מבכל תחום אחר במוזיקה. בשביל ליצור, אני חושב. וגם שאר הדברים שאני עושה במוזיקה הם מחוברים מאוד ליצירה. גם הקונצרטים המיוחדים שאני עושה לנוער ולילדים, תיאטרון, וזה תמיד כתיבה, וזה גם יצירה, ומה שאני צריך לזה בפנים כנראה לספק את היוצר. זה יכול לבוא ככה, וזה יכול לבוא באמצעות בניית טרסות וחינוך חמורים, אי אפשר לחנך אותם. אבל זאת אומרת, לעשות מקום ולעצב מקום, כל זה מאותו הבנק של יצירה. מה זה מוזיקה טובה ומה זה מוזיקה לא טובה. זאת אומרת, מוזיקת פופ זה עולם אחר, אז אני לא מתעסק עם זה. לא לגמרי לא מתעסק, זאת אומרת, אני כותב שירים, ובדיוק עכשיו יש לי כזה מין טיול לתוך טקסטים של חנוך לוין. אז אני קצת מתעסק עם זה, והלחנתי כמה שירים. אני מרגיש שהחיים קוראים לי על כל מה שיש בתוכה. זאת אומרת, אתה בשביל, אתה באיזושהי דרך, אתה על הכדור הזה, אתה על מישור הזמן הזה. או שבוא נגיד ככה, אתה יכול לרדת במדרגות עולות. אתה מרגיש שאתה יורד, אולי עצר, אתה עוצר, אתה יכול לעצור, אבל אתה עולה. יש לזה את המסלול של זה, יש לזה את הכיוון של זה. תרגיש כמה שיש לך השפעה על החיים שלך, אני מרגיש שזה קורה לי קודם כל. וההיכרות שלי עם מוזיקה והפגישה שלי עם עצמי כיוצר זה דבר שפשוט קרה לי. כמו שאני מרגיש שהיצירות שאני כותב הן יצירות שקורות לי. וכאילו אני משפיע על זה בדרך, אבל זה... בעיקר בתקופה שאני באמת כותב מוזיקה, הוא מתעסק בצורה מאוד אינטנסיבית עם יצירה מסוימת. אני צריך מוזיקה אחרת בשביל שתמחוק לי את המוזיקה הזאת, זה מין קצת... זה כמו אהבה, נדמה לי. נדמה לי
אהבות שנגמרו רע, אתה מוחק אותם רק עם אהבה אחרת שתיגמר רע. אני יודע, אולי שלא תיגמר רע, אבל רק אחד כזה יכול למחוק את השני, זאת אומרת, רק אהבה היא תכשיר נגד אהבה. יש לך הפרדה בין חיי היומיום לבין המוזיקה והיצירה שלך? לא, אני חושש שכבר אין לי את ההפרדה. אני חושש מאוד. את יודעת, אני לפעמים רואה את עצמי במצבים קיצוניים, כן, של עצבות, ושבאמת דברים נורא גדולים מטרידים אותך. ויש את המימד הזה שכל הזמן הולך לידך ואין, לא אכפת לו. מתקתק לך בשכל. אתה שומע יצירות, וקורא שאני מדבר עם אנשים על דברים מאוד רציניים שלא שייכים למוזיקה, ופתאום אני מתנתק, וזה לא נעים. זה לא נעים, אבל יש לזה כוח בחיים שלנו, כן. זה יכול להישמע נורא יפה ככה, שיושבים פה מתחת לעץ הזה ושואלים את השאלות האלה, אם הזמן באמת עובר, או שאנחנו עוברים על פניו, אבל החיים שלי הם לא ככה. החיים שלי כמו של כל אחד, עם כל הקשיים שלהם, ואני נוסע לקונצרט ומתווכח עם מנהלי תזמורות, ומנסה לעשות הפקה, בדיוק באותו בוץ וצרות כמו של כולם. לפחות של צרות מהסוג של הלקשרי צרות האלה, של האומנים, באמת, אם אנחנו מתעסקים כבר, אפשר לחשוב. לא, אבל זה לא צרות, מה? ואני מוצא את עצמי בהיסטריה הזאת בדיוק כמו כל אחד, כמה ימים בשבוע. ואני שונא את עצמי על זה. אני שונא, אבל כנראה שאין לי ברירה. כי יש בי את הבן אדם היוצר שחייב לעשות כנראה את הדברים האלה. אני לא הייתי יכול רק לשבת פה ולבנות טרסות ולחלוף על פני הזמן רק בעניין הזה. אני חושב שזה לא היה מספיק לי. מתישהו בחיים עברתי איזשהו שינוי, בערך קורה לי כל 7-8 שנים, עד היום, שאני עובר פרק בחיים, ואני מרגיש שבפרק הבא זה כמעט דמות חדשה. ומבחינתי, זאת אומרת, אני המוזיקאי היום די מנוכר לקופץ לגובה במגמת ספורט בתיכון רמלה לוד, אני מרגיש שזה מישהו אחר, ולא רק מבחינת העיסוק שלי, אלא כל המטען הנפשי שלי. זאת אומרת, ההורים שלי אז היו אותם הורים שהם גם היום, והאחים וחברים קצת יותר משתנים מהורים. אין לי שום חברים מאז, היום זה אנשים אחרים לגמרי, אז לא הסתכלתי על אבן ועל חיפושית. והיום זה מה שמעניין אותי, זאת אומרת, ללמוד גם מהאבנים. אז זה קצת בן אדם אחר, והיצירה משתנה יחד עם זה, וגם מאז שנהייתי מוזיקאי, שזה כבר 16 שנה, אני חושב. אז אני השתניתי גם כמוזיקאי וגם כיוצר, אוי ואבוי לנו, אנחנו לא משתנים. זאת אומרת, נראה לי שלא להשתנות זה הקפאה, זה מוות בעצם. אבל צריך אומץ בשביל להשתנות. דרך העריכה אני מתחילה לחוש בקצות אצבעותיי איך אני נפרדת מדמותי אחת ונוגעת ולו במעט בשנייה המיוחלת, ואני מרפה. אני מרפה מהעבר והוא צולל לתוך המים העכורים, וככל שהוא צולל עמוק יותר, הופכים המים לצלולים יותר. וכך מגיע סוף שמוריד את גלימתו השחורה ומשנה פניו להתחלה לבושת לבן.